אם אתה מכיר את תחום הקידום האורגני בגוגל, אז אתה ודאי יודע שבדרך כלל, לפחות מספרים ככה, לוקח זמן עד שרואים תוצאות בקידום אורגני. ואני מסכים עם הטענה הזאת, אבל ידעת שאפשר לחסוך משמעותית את כמות הזמן עד שרואים תוצאות בעמוד ראשון בגוגל? איך אפשר לעשות את זה? אפשר לעשות את זה בשתי דרכים. קודם כל, ניתן לקדם סרטונים לעמוד ראשון בגוגל הרבה יותר מהר, ואני טוען שאני יודע לקדם סרטונים לעמוד ראשון בגוגל הכי מהר בישראל. שתיים, ניתן ליצור יותר תוכן ויותר סרטונים ויותר קישורים בפחות זמן, ואת זה אני גם כן יודע לעשות במסגרת חבילות הקידום האורגני שלי, ובמיוחד במסגרת חבילות הבוסטר SEO. מה שמייחד את החבילות האלה, שאתם יכולים לקבל תוצאות שבדרך כלל לוקח בחבילות ריטיינר או חבילות חודש בחודשו, לקבל אותן תוך סדר גודל של שנה. אני יכול לתת לכם תוצאות אפילו יותר טובות מזה בשלושה חודשים במסגרת חבילות של בוסטר SEO, ואני מדבר כרגע ספציפית על חבילת רבעון של שלושה חודשים. אתם מקבלים גם הפקה של סרטונים כמו הסרטון הזה. אני אתן לכם ליווי אישי שלי, שמי ארתור קלנדרו, ויש לי 20 שנות ניסיון קידום אורגני בגוגל, אוקיי? אני מכיר את הנושא הזה עוד לפני שהתחילו ללמד אותו, ופיתחתי שיטה של קידום אורגני על ידי סרטונים. אני טוען שחבילות הקידום האורגני שלי הן היעילות והטובות ביותר בישראל, נכון לנקודת הזמן הזאת, ולא רק בגלל העניינים הגלויים שאני מדבר עליהם פתוח בסרטונים שלי. אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי בטיק טוק, ביוטיוב, באינסטגרם, בפייסבוק, אני מפרט שם על שיטת השיווק שלי, על שיטת הקידום האורגני שלי, אלא בגלל שיש לי סודות מקצועיים שאני הגעתי אליהם על ידי שיטת הניסוי והטעייה שלי. הגעתי לשיטה שמביאה לי תוצאות של עמוד ראשון בגוגל של סרטונים. אני טוען, זה הכי מהר בישראל נכון להיום. וגם, כמובן, השיטה שלי מקדמת את האתר שלכם. אני אפרט על זה כשאנחנו נדבר אתכם בשיחה טלפונית, או אתם יכולים לראות את הפירוט בסרטונים אחרים שלי. אני מזמין אתכם ליצור איתי קשר, חבל לבזבז את הזמן הזה של לשלם על ריטיינר במשך שנה, שנה וחצי, כשאפשר לקבל תוצאות יותר טובות מזה בשלושה חודשים. אני לא מחפש לעבוד עם הרבה עסקים. אני מחפש לעבוד עם מספר מצומצם של עסקים, ולפרוס אתכם על כמה שיותר ביטוי חיפוש, מילות מפתח, להפוך אתכם לאוטוריטה בתחום העיסוק שלכם, לסמכות בתחום העיסוק שלכם גם בעיני גוגל וגם בעיני אנשים, ולפתוח לכם פער מהמתחרים שלכם. אני רוצה להראות לכם תוצאות כמה שיותר מהר, כדי שאתם תבינו שאתם בעצם משקיעים פה בקידום אורגני ויוצרים אפקט של כדור שלג. אתם מגדילים את הנוכחות האינטרנטית שלכם, אתם מגדילים את כמות הנכסים האינטרנטיים שלכם שיש באינטרנט. כשאני אומר נכסים אינטרנטיים, אני אומר שזה הסרטונים שלכם, הדפים באתר שלכם, הפוסטים שלכם ברשתות חברתיות, כל הפעילות האינטרנטית שלכם, כל הפעילות שמערבת יצירה של תוכן. כשאתם יוצרים תוכן, מבחינתי אתם משקיעים בנכסים האינטרנטיים שלכם. והנכסים האינטרנטיים הכי חזקים והכי חשובים הם כמובן סרטונים. אז אני יצרתי את החבילות ככה שלא תצטרכו לשלם הרבה כסף על כל סרטון, ואני אפילו התחלתי לצלם את הסרטונים בעצמי. אנחנו נבלה אתכם לפחות בשלבים האלה, זה שירות בוטיק שלי שאני מעניק אותו, אז אני אבלה אתכם הרבה זמן, אנחנו נצלם את הסרטונים האלה ביחד, אנחנו נעשה את המחקר מילות מפתח ביחד. אני עוד פעם לא רוצה לעבוד עם הרבה בעלי מקצוע מאותו התחום ספציפית אפילו. אני לא מתחייב לזה, אבל אני בעיקרון בגדול מעדיף לעבוד עם בעל מקצוע אחד מתחום מסוג אחד. אני גם לא רוצה לעבוד עם יותר מדי אנשים. עוד פעם, אני מעדיף ליצור יותר תוכן לפחות עסקים, אוקיי? אני רוצה לעשות אתכם עבודת עומק, ולהפוך אתכם למה שאני קורא למפלצות בתחום העיסוק שלכם. ומה שאני מתכוון זה להפוך אתכם, אני מתיימר להפוך אתכם למובילים בתחום העיסוק שלכם. אז אם יש לכם רעב, אם אתם באותם האנרגיות שיש לי, אתם רוצים להיות מספר אחד בתחום העיסוק שלכם, ואתם מבינים שהגיוני ביותר ונכון ביותר להשקיע בקידום אורגני, ובטח שבקידום אורגני בגוגל, ובטח שלהשקיע בתוכן וידאו, ולעשות את זה בצורה היעילה ביותר ועם המומחה הכי גדול נכון להיום של קידום באמצעות וידאו, קידום אורגני בגוגל באמצעות וידאו, איתי ארתור קלנדרוב, אני מזמין אתכם לדבר איתי. אתם יכולים לראות את הפרטים איפשהו כאן באתר. נתראה בקרוב. שאלה ששאל אותי לקוח פוטנציאלי, הוא כבר מנוסה, והוא התנסה גם בקידום אורגני, והתנסה גם בקידום ממומן בגוגל, גם בקידום אורגני בגוגל, גם בקידום ממומן בגוגל, והוא שאל אותי, מהניסיון שלי שאני רכשתי, אני למדתי שגם קידום אורגני וגם ממומן, אלה דברים שצריך לשלם עליהם ריטיינר חודשי, וצריך לממן אותם, אז אני לא מבין מה הטעם לשלם על קידום אורגני, אם אני חייב להתמיד בקידום אורגני, ולשלם לחברה שתעשה לי קידום אורגני. מה זה שונה בעצם מקידום ממומן? אם אני משלם על מילים בקידום ממומן, אני יודע שאני משלם X, אני מקבל Y. בקידום אורגני זה לוקח זמן, עד שאני מקבל תוצאות, צריך לשלם הרבה זמן, ואז גם כשאני מתחיל לראות תוצאות, אז צריך, זה עדיין לא ברמות של תוצאות של קידום ממומן.
זו נקודה נכונה, אבל חלקית. נכון, בקידום אורגני, בדרך כלל, בחבילות ריטיינר, צריך לחכות פרק זמן מסוים. ולמה זה קורה? כי בעלי עסקים רוצים לשלם ריטיינר כמה שיותר נמוך, והם חושבים שהם סוחטים את המקסימום כשהם משלמים מחיר נמוך. ובדרך כלל, התשלום בריטיינר הוא גם צמוד למה שאתם מקבלים, לפחות בחבילות של שיווקנט. ככל שאתם משלמים יותר, אתם מקבלים יותר. ככל שאתם מקבלים יותר, אתם מתקדמים יותר מהר. ככל שאתם יוצרים יותר תוכן, אתם מתקדמים יותר במנועי חיפוש. ככל שאתם יוצרים יותר קישורים, אתם מתקדמים יותר במנועי חיפוש. ככל שאתם מגוונים יותר את התוכן שלכם, אתם מתקדמים יותר במנועי חיפוש. אתם מתקדמים יותר מבחינת הסמכות שלכם בעיני מנועי החיפוש. אז כל הפרמטרים האלה צריך לקחת אתכם בחשבון, זה אחד. ואז מה שקורה, שהתוצאות קורות יותר מהר. שתיים, זה האפקט המצטבר בקידום אורגני. כשאתם עושים קידום אורגני, המטרה שלכם, נגיד, אם יש חברה שעושה לכם קידום אורגני, וכל מה שהיא עושה זה בניית קישורים חיצוניים, ויש לכם שניים, שלושה דפים שאתם כל הזמן מקדמים אותם וזהו, אז זה בעייתי, כי המתחרים שלכם עושים לפחות את אותו הדבר, ואז אתם כל הזמן בתחרות איתם על המקומות האלה, לשני העסקים שלכם, גם לעסק שלכם, גם לעסק של המתחרה שלכם. יש אתרים שהם, כל המאמץ שהם מקדישים לקידום אורגני, הוא בעצם מושקע בבניית קישורים חיצוניים וחיזוק של אותם הדפים, וזה לא עבודה נכונה. זה באמת עבודה שהיא עובדת, כנראה כן יכולה לתווח, לעבוד לכם גם לתווח ארוך, אבל ברגע שהמתחרים שלכם יהיה להם כבר אתר שהוא עם הרבה תוכן, עם הרבה מאמרים שמכסים את הנושא, אז האתרים האלה הולכים לעקוף אתכם. כמה קישורים שלא תבנו, בסופו של דבר האתרים הסמכותיים הם אלה שינצחו את המשחק. הרעיון הוא לבנות סמכות וליצור כמה שיותר תוכן בכמה שיותר ערוצים. אתם צריכים להיות חזקים גם בכל הרשתות החברתיות, גם לבנות קישורים, גם להוסיף תוכן טקסטואלי לאתר, גם להוסיף תמונות לאתר, וגם להוסיף סרטונים כמובן לאתר, ולהפיץ את הסרטונים האלה גם ברשתות חברתיות. ככל שאתם עושים יותר מזה ויותר מהר, ככה קודם כל אתם תקבלו את התוצאות הרבה יותר מהר. ועכשיו לגבי תוצאות הממומנות, קודם כל צריך לקחת בחשבון שהתוצאות הממומנות בגוגל, המיקום שלהם הוא יותר גבוה. אז כשבן אדם מחפש משהו ויש מודעה מדויקת על מה שהוא חיפש, אז כמובן שזאת התוצאה שהוא רואה לפני הכל, וזאת התוצאה כנראה שהוא יבחר ללחוץ עליה. אבל יש גם עניין כזה שאנשים עם הזמן כבר קולטים שלמעלה נמצאות התוצאות הממומנות. המודעות לעניין הזה של התוצאות הממומנות, המודעות לעניין הזה עולה, ואנשים כבר יותר ויותר מבינים שהתוצאות שהם רואים הן תוצאות ממומנות, ובוחרים ללכת לתוצאות האורגניות. נכון, עדיין אחוזי הלחיצה לתוצאות הממומנות הם יותר גבוהים. נכון. אבל גם בממומן, בדרך כלל, גם שם לא עושים את העבודה בצורה מספיק יסודית, כי ממומן בסופו של דבר גם צריך לעשות אותו, צריך לפרק אותו. כמו שאני ממליץ לכם לפרק את האורגני לכל מילת מפתח, ליצור מאמר, ליצור סרטון, ליצור תמונות, ליצור דף נפרד באתר, להשקיע בתוכן, לפרק כמה שיותר לפרטי פרטים על הנושאים של העסק שלכם. אתם צריכים להיות סוג של אנציקלופדיה על העסק שלכם. והיום, בעזרת הכלים של AI, זה בהחלט אפשרי, ואין סיבה לא לעשות את זה. הכלים של AI עוזרים לכם לעשות את זה, אם אתם רוצים לעשות את זה באופן עצמאי, עוזרים לנו לעזור לכם לעשות את זה. הם עושים עבודה מצוינת, כמובן צריך את הבקרה שלכם על התוכן, אבל אין שום סיבה לא לעשות את זה. אז אתם צריכים לפרק, וככל שאתם מתרחבים ומפרקים את התוכן, אז ככה אתם פוגעים ביותר מילים שנקראות מילות זנב ארוך. מה זה מילות זנב ארוך? יש את הביטוי הראשי שלכם, אבל יש גם את התת ביטויים שלו. לדוגמה, נגיד בפנצ'ריה, בתיקון אופניים. אז בתיקון אופניים, אנשים מחפשים החלפת צמיג לאופניים, נגיד, או קניית צמיגים חדשים לאופניים. מי שמתרגט את המילה קניית צמיג חדש לאופניים, אני מניח שרוב האנשים יתרגטו את המילים האלה, אבל יש עוד מילים. יש סוגים של צמיגים, יש מותגים של צמיגים, יש סוג של גומי של צמיגים, יש גודל של צמיגים, יש רוחב של צמיגים. זאת אומרת, אם מפרקים את זה ועושים את המאמץ הזה, אם חופרים פנימה ועושים את המאמץ הזה, אז במקרה כזה אתם מנצחים, כי אתם נותנים לבן אדם מידע מדויק שהוא חיפש. נגיד יש מישהו שעושה קידום ממומן, רוב הסיכויים שהוא לא ייקח את זה בחשבון. יכול להיות שהוא יכלול את המילים האלה, פירטתי לכם עליהן, אולי יכול להיות שהוא יפרק את זה ברמת המילות מפתח, אבל רוב הסיכויים שהוא לא ייצור מודעות שנותנות מענה לכל מילת מפתח ולכל מילה ולמילה, לכל פרט ופרט. אבל אם אתם באתר שלכם כן תעשו את המאמץ הזה ותפרקו את הנושא שלכם, תחקרו את הנושא שלכם ותחסו את הנושא שלכם לעומק, לפרטי פרטים, לכל נושא, תיצרו דף נפרד באתר שלכם, דף נפרד בבלוג שלכם, ויכול להיות שאפילו דף שירות נפרד אצלכם באתר, ככה אתם בונים בעצם מכונה משומנת, חזקה, שלא קשורה בכלל לעניין הזה של, אבל גם את האורגני אני צריך לממן וגם את הממומן אני צריך לממן. לא, בתוכנית החיסכון שלכם יש איזושהי נקודת, לא יודע, איזושהי תקרת זכוכית שוואנס אתם שוברים אותה,
אז האורגני כבר מתחיל להגדיל לכם את העסק כמו גדור שלק. גם once האתר שלכם צובר הרבה סמכות, מתי שיש לכם מספיק נושאים שחיסיתם ויש לכם מספיק סמכות באתר שלכם, ואתם מקבלים תנועה באופן קבוע גם על מגוון גדול של מילות מפתח, וגם לאט לאט מקבלים את הבלעדיות כבר מגוגל. אתם לא ממש בלעדיות, התוצאות מאוד דינמיות, אבל גם על הביטויים החזקים יותר, גוגל ייתן לכם את הרספקט, ואני מדבר אתכם מניסיון. אתם תתמידו בדברים האלה, גוגל יחשיב אתכם כאוטוריטה של התחום שלכם. once אתם נחשבים לאוטוריטה הכי גדולה של התחום שלכם, והרווחתם את זה בזכות העומק שלכם, בזכות עבודת העומק שאתם תעשו, בזכות המחקר שעשיתם. אין מה להשוות בכלל עם קידום ממומן בהיבטים האלה. לכל הדעות, לדעתי, קידום ממומן, אנשים יהיו עם הזמן יותר ויותר עיוורים לקידום ממומן, ואפילו יהיו איזה שהם תוספים לדפדפנים שאפילו יחסמו את התוצאות של הקידום ממומן בגוגל אולי, כמו שחוסמים היום פרסומות ביוטיוב. אורגני זה אורגני. אורגני, אנשים מתייחסים בכבוד לאורגני יותר, לתוצאות באורגני, והמודעות לאורגני גדלה יותר ויותר. עוד פעם, ממומן זה ממומן, מי שמוכן לשלם, אבל הוא לא בונה שם, הוא מקבל, הוא משלם X, הוא מקבל Y, וזה גם זה במקרה הטוב, וגם ממומן צריך לעשות נכון את הקידום הממומן בגוגל. הקידום האורגני זה משהו שבונה לכם את העסק לטווח ארוך, משהו שייתן לכם פירות לטווח ארוך, ומשהו שאתם צריכים להפוך להיות חלק מהעסק שלכם. זה צריכה להיות גם רוטינה של העובדים בעסק שלכם. גם אם יש לכם חברה גדולה, אגב, אתם יכולים להדריך את העובדים בחברה, כל עובד ועובד יכול לעשות איזושהי פעילות קטנה אורגנית ביום שתעזור לכם לדחוף מאוד מאוד חזק את העסק שלכם. יש איזשהן פעולות קטנות שאפשר להפוך לרוטינה כחלק מהעבודה של העסק, ולהגדיל על ידי כך את האתר שלכם. ואפשר גם, אפשר למצוא כל מיני דרכים מאוד מעניינות, לאו דווקא חייבים ליצור מאמרים וסרטונים. יש עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות, דברים חכמים שאפשר לעשות כדי לקדם את האתר שלכם. אז פוטנציאל הגדילה בקידום אורגני, once אתם עוברים איזושהי נקודה מסוימת, נכון, יכול להיות שבשלבים ההתחלתיים אתם מממנים גם את האורגני וגם את הממומן, אבל יש נקודה שאתם עוברים אותה, אתם חוצים את הנקודה הזאת, ואז כבר זה מצב של אורגני, שאתם כבר צוברים מוניטין, צוברים כוח ומגדילים את העסק שלכם. אתם מתפרסים על יותר נושאים, על יותר תחומים, מכסים יותר מילות מפתח, ואתם מקבלים יותר ויותר תנועה לאתר שלכם, ואתם יכולים להגיע לסוג של מצב אפילו של מונופול בתחום שלכם, שאתם יכולים לבחור, אני בא לי להתעסק בזה ופחות בא לי להתעסק בזה, או שאתם יכולים ליצור עוד זרועות בעסק שלכם, להתפרס לעוד תחומים נוספים, תת תחומים בעסק שלכם, בזכות הקידום האורגני, בזכות העוצמה שהאתר שלכם מקבל, הערוץ היוטיוב שלכם מקבל, הפרופילים שלכם ברשתות חברתיות מקבלות, ודברים כאלה בונים רק עם אורגני. זה מה שאני חושב. אם רוצים יציבות לטווח ארוך, שלא רוצים כל הזמן לממן אותה בכסף, ורוצים להגיע לדבר כזה, בסופו של דבר תגיעו לזה על ידי אורגני. למה לקדם את האתר שלכם, למה לקדם את העסק שלכם, קידום אורגני בגוגל, על ידי וידאו. אני ממליץ לכם לצפות בסרטון הזה, אני הולך להיכנס פה לפרטים מאוד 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 חשובים, שגם אם לא תחליטו ללכת עם החבילות הקידום האורגני של שיווקנט, אני מבטיח לכם שתלמדו דברים מאוד מאוד חשובים, ואני ממליץ לכם בחום כן ללכת על החבילות שלי. אם אתה מומחה, לא משנה מאיזה תחום, בכל תחום, בעל מלאכה, אתה לא חייב להיות עורך דין, לא חייב להיות רופא, לא חייב להיות מומחה בדברים עיוניים, אלא גם בעל מלאכה. אני חושב שכל בן אדם שהוא מומחה בתחום העיסוק שלו, שהוא מנוסה והוא טוב בתחום העיסוק שלו, הוא בן אדם חכם, בין אם הוא עורך דין, בין אם הוא בעל מלאכה. אני חושב שאנשים שמתעמקים בתחום העיסוק שלהם וטובים במה שהם עושים, אני רוצה לעבוד איתכם, אני רוצה לקדם אתכם, ואני אשמח ללכת איתכם דרך ולהפוך אתכם למומחים הכי טובים בישראל בתחום העיסוק שלכם, כאלה שאנשים יראו אתכם בעמוד ראשון בגוגל. אז נחזור לנושא. הנושא הוא בעצם למה לקדם את העסק על ידי סרטונים. אז ככה, קידום אורגני בגוגל. קודם כל, בכל חבילות ה-SEO של שיווקנט, אני אצור לכם נוכחות בעמוד ראשון בגוגל, ולביטויי חיפוש שמחפשים אותם, לא לשם של העסק שלכם, לביטויי חיפוש שמחפשים אותם, כבר בחודש הראשון. כבר בחודש הראשון אני אדרג לפחות סרטון אחד בעמוד ראשון בגוגל, תלוי בגודל החבילה. דבר שני, וההמלצה שלי לכם, היא שתיצאו סרטונים כמו הסרטון הזה שלכם, שאתם מדברים למצלמה, ואני ממליץ לכם שתעברו את התהליך הזה ותפיקו את הסרטונים האלה איתי באופן אישי. אני אמנם לא צלם מקצועי, אבל יש לי 10 שנות ניסיון
של ניהול פרויקטים של הפקת וידאו, עזרתי למאות עסקים בישראל, הפקתי עבורם סרטונים, בין אם זה סרטוני תדמית, צילום ועריכה, לא אני צילמתי, אני ניהלתי את הפרויקטים, לבין אם זה סרטוני אנימציה, סרטונים הסברתיים, סרטונים שיווקיים, סרטונים הדרכתיים, לעסקים קטנים וגם לעסקים הגדולים ביותר שאתם יכולים לתאר לעצמכם, לגופים הכי גדולים בישראל למעשה. אז אני אפיק איתכם את הסרטונים, אני ממליץ לכם לדבר בסרטונים שלכם למצלמה. אני לא בא פה בגישה של לעשות לכם סרטונים של וואו עם גרפיקות ואפקטים מיוחדים, אני בא ליצור פה כמות גדולה של סרטונים ולהשתלט על גוגל בתחום העיסוק שלכם. אני רוצה להשתלט על כמה שיותר מילות מפתח שאנשים יראו לפחות בחודשים הראשונים את הסרטונים שלכם all over the place. אני רוצה שיראו את הסרטונים שלכם בעמוד ראשון בגוגל כמה שיותר, וגם שהסרטונים שלכם יככבו ביוטיוב. ואיך אנחנו נשיג את העניין הזה? כשאני אומר יככבו ביוטיוב, אני לא מדבר פה על מיליוני ומיליארדי צפיות, זה לא אצלי. מה שאני, המטרה שלי קודם כל לדרג את הסרטונים שלכם בעמוד ראשון בגוגל, ולהגיע לקהל המדויק בזמן שיש לו צורך, והוא מחפש את מה שיש לכם להציע, שהוא יראה את הסרטונים שלכם. ואני מדבר כמובן על תוצאות האורגניות, לא קידום ממומן, תוצאות אורגניות, כבר בחודש הראשון הסרטונים שלכם יהיו בעמוד ראשון בגוגל. וביוטיוב גם, יוטיוב זה מנוע חיפוש השני בגודלו, אני אמנם לא אשים דגש על לקדם את הסרטונים שלכם ביוטיוב, אבל אתם תבינו מההסבר שלי שהפעילות שאנחנו נעשה איתכם, גם תקדם אתכם ביוטיוב, גם תקדם אתכם בגוגל, גם תקדמו ככה גם את האתר שלכם, תוך כמה חודשים האתר שלכם יגיע לעמוד ראשון, כמובן תלוי ברמת התחרות, אתם צריכים לקחת את החבילות שמתאימות לרמת התחרות שלכם. אני אמנם יודע לעשות את הדברים יותר מהר, אבל זה גם דורש השקעה שלכם. ככל שתשקיעו יותר מהר יותר, ככה תקבלו גם את התוצאות שלכם יותר מהר. ככל שתלכו יותר לאט, ככה תקבלו גם את התוצאות שלכם יותר לאט, אבל אצלי בכל החבילות אתם תקבלו את התוצאות בעמוד ראשון בגוגל, שאני טוען הכי מהר בישראל, הכי טוב בישראל, הכי מהר בישראל. אז למה לקדם על ידי סרטונים? קודם כל, כי הסרטונים שלכם יגיעו לעמוד ראשון בגוגל. דבר שני, יוטיוב יכול ביוטיוב, הסרטונים שלכם יכולים להפוך להיות ויראליים ביוטיוב. לא פחות חשוב, ליוטיוב יש אינטרס לשמור על הקהל שלו, להגיש לו את הסרטונים הכי רלוונטיים לתחומי העניין שלהם. ויוטיוב יכול להציג את הסרטונים שלכם בטלפון, באפליקציה, באתר היוטיוב, באתר האינטרנט של יוטיוב, בדפדפן, במחשב, בטלפון. גם בטלוויזיה, מאוד מאוד חשוב, יש היום אפליקציה בטלוויזיה, בכל הטלוויזיות היום למעשה יש כבר את האפליקציה של יוטיוב, ואנשים רואים יוטיוב בטלוויזיה, אז הסרטונים שלכם יכולים לככב שם. למעשה כשאנשים מתעניינים בתחום העיסוק שלכם, מספיק שהם חיפשו בגוגל, דיברו עם מישהו בטלפון, מיליון ואחת דברים, לא יודע איך יוטיוב יודע לזהות שהנושא מעניין אתכם, אולי ראיתם סרטון לפני זה באותו הנושא. ו אם הסרטונים שלכם טובים, והסרטונים שאנחנו נפיק אתכם, הם יהיו טובים. הם יהיו טובים במובן של, אני רוצה להוציא את המומחיות שלכם החוצה. מה שיש לכם פה, אני רוצה לשלוף אותו החוצה, אני רוצה שתגישו, תנגישו את זה לקהל. למה להחזיק את זה בפנים למעשה? למה לא להוציא את זה לאנשים החוצה? למה לא לענות לאנשים לשאלות? אז ככה אתם גם תעזרו לאנשים, גם תיתנו להם טעימה מהשירות שלכם. אנשים יתחברו אליכם בקטע הרגשי, תעשו הסברה על העסק שלכם. וכשאנשים יצרו איתכם קשר בשיטה הזאת, הם כבר יבואו מרושלים. אין פה לחץ ליצור כמה שיותר מהר לידים. יש פה עניין למתג אתכם, יש פה עניין לעזור לאנשים, יש פה עניין שאנחנו כולנו למעשה נשתפר. אנחנו, על ידי זה שאנחנו נשתף אחד את השני בידע שלנו, אנחנו נשפר אחד את השני. בסרטונים שלי אני משתדל לחלק כמה שיותר ידע, אני לא אשחק אותה יפה נפש, כמובן שיש סודות שאני לא מגלה לכם, אבל אני משתדל לגלות לכם הרבה מאוד דברים שעושים עליהם קורסים, מוכרים לכם קורסים דיגיטליים עליהם, אני משתף אתכם בידע הזה. אני חושב שזה הדבר הכי חכם לעשות. אתם משתפים את האנשים בידע שלכם, וככה אנשים מבינים ובטוחים שאתם מומחים בתחום העיסוק שלכם, וככה הם יוצרים איתכם קשר כבר ברגוע, אין פה איזה מחירה קשה. הבן אדם התחבר רגשית, התרשם ממכם כמומחה, קלט אתכם, קלט את הראש שלכם, מתקדמים לעשות
לעשות את העבודה ביחד, לעשות, מתקדמים לתכלס, מתקדמים לסגירת עסקה ולביצוע עבודה לצד הטוב ביותר. דבר נוסף, בקידום אורגני יש עניין של סמכות. אני רוצה ליצור לכם סמכות בגוגל. אז בקידום אורגני יש עניין של סמכות. ככל שהאתר שלכם, ככל שאתם יותר סמכותיים, המותג שלכם יותר סמכותי, גוגל ייתן לאתר שלכם את הדירוגים בעמוד ראשון בגוגל, גם לאתר שלכם, לא רק לסרטונים שלכם. אז באתר אינטרנט מה שחשוב זה חוויית המשתמש, וכשאנשים ינחתו, קודם כל אנחנו נפרק, אנחנו ניצור לכם דפים ספציפיים שמתרגטים מילות מפתח, ביטויי חיפוש, ובדפים האלה למעלה, ממש למעלה, מה שיקפחב זה הסרטון שלכם. קודם כל תיתנו לאנשים בחירה בין לראות סרטון ללקרוא מאמר, וגם אנשים יראו אתכם מדברים בסרטונים, אז חוויית המשתמש על ידי זה אצלכם באתר תשתפר, וזה הסוד הכי גדול של השיטה שלי. מעבר לזה שיש לי סודות ואני יודע לקדם מהר סרטונים לעמוד ראשון בגוגל, זה האופטימיזציה הזאת, זה החוויית המשתמש הטובה ביותר אצלכם באתר. אז שלום לכם וברוכים הבאים לדף הנחיתה של חבילות SEO של שיווקנט, ולמעשה שלי, ארתור קלנדרוב, נעים מאוד. יש לי 20 שנות ניסיון קידום אורגני בגוגל, ובשנת 2024 אני בטוח יכול להזניק את העסק שלכם לגבהים חדשים בקידום אורגני. חבילות ה-SEO של שיווקנט, חבילות ה-SEO שאני יצרתי אותם, והן באות בגישה חדשה לגמרי. אני אוהב לחדש, וגם בחבילות האלה אני מחדש, ולמעשה כל החבילות האלה הן מבוססות על שיווק באמצעות וידאו. בכל החבילות שלי, המטרה שלי לייצר לכם נוכחות בעמוד ראשון בגוגל כבר בחודש הראשון על ידי וידאו. השלב הראשון בעבודה שלי הוא קודם כל להיפגש איתכם, להכיר אתכם, בין אם זה בזום, בין אם זה פרונטלית, אנחנו קודם כל נכיר אחד את השני, ואז אנחנו כבר בתהליך של עבודה, אם נחליט נתקדם, אנחנו נעשה מחקר מילות מפתח, אנחנו נבדוק מה אנשים מחפשים בתחום העיסוק שלכם, ואז נעבוד על ההפקה של הסרטונים שלכם. אני באופן אישי אצלם אתכם, אם תרצו להתקדם על ידי צילום סרטונים, בדומה לסרטונים, מה שנקרא באנגלית Talking Head, זה סרטונים בעצם שאתם מדברים למצלמה, ואני אגיע ואני אראיין אתכם, שיהיה לכם יותר קל, אני אדע לדייק אתכם, לכוון אתכם על ידי השאלות שלי. אתם תוכלו להתכונן לצילומים, אחרי שאני אעשה את המחקר מילות מפתח יחד איתכם, אתם תוכלו, אנחנו נמיין את הביטויים, ואז אתם תתכוננו, אנחנו נכין רשימה של שאלות, ואתם תוכלו להתכונן, ואז אני אראיין אתכם, ואתם פשוט תזרמו, תענו על השאלות. אלה מכם שרוצים יותר, לדייק יותר, יכולים להכין לעצמכם מה אתם הולכים להגיד. המטרה שלי היא בעצם ליצור לכם מצב שתוכלו ליצור הרבה סרטונים, וככה שזה לא יעלה לכם יקר. אני מבין את המצב הקיים שיש עכשיו. יש לנו בעצם עכשיו מיתון והרבה אבטלה, מצב כלכלי קשה במדינה, וגם בזמן שאני מקליט את הסרטון הזה, יש גם מצב של מלחמה במדינה. ולכן היה חשוב לי באמת ליצור חבילות שיביאו לכם עלות תועלת מקסימלית. ואתם יכולים לגשת לחבילות האלה מכמה כיוונים. אם כבר יש לכם הרבה סרטונים, אז אני יכול לקדם את הסרטונים שלכם ביוטיוב ובגוגל. אם עדיין אין לכם סרטונים, אז יש לכם כמה אופציות. אופציה אחת, שאני אצלם אתכם, או אם אתם לא רוצים להופיע מול המצלמה, אז יש אופציה ליצור לכם סרטונים עם פרזנטורים דיגיטליים, ויכול להיות שגם ליצור לכם אבטר על בסיס התמונה שלכם, אבטר שידבר במקומכם. ההמלצה שלי החמה היא באמת לפנות לאנשים שהם מומחים בתחום שלהם, ויש להם מספיק ניסיון, ויש להם מספיק ביטחון לדבר על תחום העיסוק שלכם. אם יש לכם מספיק ביטחון וניסיון לדבר עם אנשים בטלפון, להיפגש עם אנשים, לדבר איתם פרונטלית, אז מהר מאוד אתם גם תתגברו על המכשול של המצלמה. ואני גם עושה הרבה הסברה בסרטונים שלי, כדאי לכם לראות את הסרטונים שלי ביוטיוב, בטיק טוק, בפייסבוק, באינסטגרם.
אני עושה הרבה הסברה כדי להוריד לכם את הלחץ מהפקה של סרטונים. אני בדעה שלא חייבים לעשות סרטונים בצורה מושלמת. הסרטונים צריכים להיות אותנטיים. גם אם אתם עושים קצת טעויות, זה בסדר, כולנו אנשים, כולנו עושים טעויות. אני לא בא פה בחבילות האלה ליצור לכם איזשהם סרטונים מאוד מאוד מרשימים עם עריכות גרפיות. אני רוצה שהסרטונים האלה ייצאו אותנטיים. והגישה שלי היא ליצור לכם כמה שיותר סרטונים, כי אני פה עובד על כמות, ואני סומך על המומחיות שלכם בתחום העיסוק שלכם. אני אגרום לכם להרגיש בנוח. אני אצליח לגרום לכם להרגיש בנוח, ולהסיר את המכשול הזה ואת הפחד הזה שיש לכם מהמצלמה, ולכולם יש בהתחלה קצת ככה לא רגילים לדבר למצלמה, אבל אני ייצור לכם מצב שתרגישו כמה שיותר מהר בנוח כדי לדבר למצלמה. והדבר הכי חשוב למעשה, אני אקדם את הסרטונים שלכם, אני אביא את הקהל שצריך שיראו את הסרטונים שלכם. במסגרת חבילות ה-SEO של שיווקנט, לפחות אלה שמפורטות פה בדף הנחיתה הזה, אנחנו נעלה את הסרטונים עבורכם ליוטיוב. אני רוצה שתבינו, כשאני עובר, אנחנו לפחות בהתחלה, אני הולך לעשות למעשה את כל העבודה. יש חלקים מסוימים שבהמשך אני יעביר לטיפול של אנשים שיעזרו לי לעשות אותם, אבל יש חלקים מהותיים שהם הסודות של השיטה שלי, שאני אעשה אותם באופן אישי. ואני גם אשתדל עד כמה שאפשר גם לתת ליווי אישי לכל אחד ואחד מכם, ולהיות באינטראקציה איתכם ולהעניק לכם שירות בוטיק שלי, שאני אהיה זה שאתם תתנהלו מולו. אני חושב שזה חשוב שתתנהלו מול המומחה, ואני גם ממליץ לכם, כשאנחנו נעבוד איתכם, כדי שהקמפיינים שלנו יעבדו יותר טוב ויצליחו, הדעה האישית שלי בשנת 2024 יהיה בטרנד שהבן אדם שמדבר בסרטונים, כמו שאני מדבר איתכם עכשיו, הוא זה שגם ידבר עם הלקוחות הפוטנציאליים שיפנו אליכם בטלפון ובזום. הוא זה שלכל הפחות יתנהל מול הלקוחות. לא אנשי המחירות, לא המזכירה. אני חושב שהעסקים שיצליחו לפחות לפני השלב של סקיילינג, וגם אחרי שאתם עושים כבר סקיילינג, אני חושב שאת ההתנהלות מול הלקוחות אתם צריכים לבצע בעצמכם, לפחות בעסקים קטנים שנותנים שירותים. ושחשוב שהניסיון שלכם משחק פה תפקיד, וכל השיטה שלי בעצם מבוססת על עבודה עם אנשים שהם מנוסים בתחום שלהם. והקידום שלי יעבוד הכי טוב לאנשים האלה שרוצים להוציא את המומחיות שלהם החוצה, ורוצים לקבל את הבמה הכי טובה למעשה, את הבמה האורגנית בעמוד ראשון בגוגל. וגם ביוטיוב, אגב, למרות שהעיקר המיקוד שלי יהיה לקדם את הסרטונים שלכם לעמוד ראשון בגוגל. וגם השיטה הייחודית שלי היא גם תקדם לכם את האתר שלכם. למעשה אני, כל השיטה שלי היא מבוססת על תוכן, וכשאתם מזמינים חבילות שלי שאני יצרתי אותם, את חבילות ה-SEO, חבילות הקידום האורגני בגוגל של שיווקנט, אתם תמיד יש לכם, כל החבילות שלנו הן מדידות, הכל מפורט לכם לפרטי פרטים, אתם יודעים בדיוק מה אתם מקבלים. אתם מקבלים מדיה, אתם מקבלים מאמר, אתם מקבלים סרטון, אתם מקבלים ליווי אישי שלי, אתם מקבלים את הניסיון שלי בקידום אורגני, ואתם מקבלים את הקידום בשיטה הייחודית שלי, שנכון להיום יש לי למעשה פטנט של לקדם את הסרטונים האלה הכי מהר בישראל, לטענתי. אני יודע לקדם את הסרטונים הכי מהר בישראל, ואני גם אקדם את האתר שלכם במהירות סי, תוך כמה חודשים לעמוד ראשון בגוגל. אז אם אתם רוצים ללכת איתי דרך, אני לא הולך לפתוח את הדלתות, אני לא בונה את השירות הזה על כמות, אני רוצה לבנות את השירות הזה על איכות, אני רוצה ללוות כמה עסקים, להראות להם תוצאות כמה שיותר מהר, ושהם ילכו איתי דרך. אני רוצה לעשות סקיילינג שלכם, אני רוצה שאתם תבנו לעצמכם את הנכסים האינטרנטיים שלכם שיהיו בעמוד ראשון בגוגל. אני רוצה שאתם תשימו דגש על יצירה של כמה שיותר תוכן, והקידום של התוכן הזה לעמוד ראשון בגוגל. וככה אני אוכל לבנות לכם נוכחות אינטרנטית חזקה לאורך זמן, להפוך אתכם לאוטוריטה או לסמכות בעיני גוגל וגם בעיני האנשים. אז אני אשמח לדבר איתכם בטלפון או בזום. איך עובד האלגוריתם של יוטיוב בהיבט של מתי יוטיוב מתחיל להציע את הסרטונים שלכם בציר הזמן ביוטיוב, בסרטונים
שמוצאים לצפייה ליד סרטון שמישהו צופה בו ביוטיוב. איך התהליך הזה קורה? אז קודם כל, הסרטונים שלכם צריכים לקבל כניסות כתוצאה מקידום אורגני. הערוץ שלכם צריך להיות לו איזשהו ותק, ואחוזי הצפייה שלכם, המעורבות של הצופים בסרטונים שלכם, הם צריכים להיות מספיק גבוהים. וברגע שגוגל רואה שהאינטראקציה עם הסרטונים שלכם היא יותר גבוהה, יש לכם כמות מסוימת של סרטונים, וגם שאחוזי צפייה בסרטונים שלכם הם מספיק גבוהים, בזמני הצפייה בסרטונים שלכם הם מספיק גבוהים, אז כבר גוגל מתחיל להציע את הסרטונים שלכם, לנדב את הסרטונים שלכם לקהלי היעד הרלוונטיים. שימו לב, לקהל יעד רלוונטי, לא סתם קהל יעד, הוא מתחיל להציע סרטונים שלכם לצפייה לקהל יעד שבאמת הסרטונים שלכם מעניינים אותו. והוא לא עושה את זה ישר לכל קהל יעד. אז זאת אומרת, אם יש לו פול של אנשים, של נגיד, אם יש לו 100,000 איש שהנושא של הסרטון שלכם מעניין אותו, אם נגיד יש 100,000 אנשים בישראל שהאלגוריתם של יוטיוב או קידום אורגני ביוטיוב מעניין אותם, אם יש קהל של 100,000 איש בישראל שהסרטון הזה שאני עכשיו מצלם אותו כרגע מעניין אותו, אז גוגל בהתחלה יראה, כשהסרטון הזה יצא בתוצאות החיפוש הראשונות, הוא יראה מה אחוז המעורבות, כמה אחוז מהסרטון הזה אנשים ראו, האם אנשים נתנו לזה לייקים, האם אנשים השאירו תגובה מתחת לסרטון, כמה אינטראקציות היו עם סרטון הזה. אם הוא רואה שבתחום הזה הסרטון הזה מקבל אינטראקציות יותר גבוהות מהמתחרים בתחום, אז הוא מתחיל לעשות את המבחן הבא, שזה כבר הרגע הראשון של המבחן הראשון שהסרטון שלכם עובר. בעצם הסרטון שלי, מה שגוגל יעשה, הוא יצא אותו לצפייה, נגיד אם יש לי קהל פוטנציאל של 100,000 איש שאנשים מתעניינים בנושא של הסרטון הזה, אז הוא יצא את הסרטון הזה לצפייה נגיד ל-500 איש נגיד, לא משנה כרגע בדיוק, אבל זה יהיה חלק מה-100,000. הוא לא יצא את זה לישר לכל ה-100,000, אלא הוא יצא את זה לחלק קטן מה-100,000. הוא יראה מה המעורבות שלהם, הוא יראה האם זה באמת מעניין אותם הסרטון הזה, הוא יראה כמות האינטראקציות, ואז אם הוא יראה שבאמת הסרטון הזה מעניין אותם, אז הוא יכול אולי לעשות אחרי זה מבחן לקהל יותר גדול של 1,000 איש או 2,000 איש, או ישר בום, להוציא את זה ל-100,000 איש לצפייה, להציע את הסרטון הזה ל-100,000 איש לצפייה, ואז אני הופך להיות מאוד מאוד ויראלי, הסרטון הזה הופך להיות מאוד מאוד ויראלי, ואם אני שומר על כמות האינטראקציות באותו הגובה, כמו במבחנים או שקרוב לזה, אז הסרטון הזה וגם הערוץ שלי כבר בעיני יוטיוב, הופך להיות אוטוריטה בתחום העיסוק שלי, אוטוריטה מאוד מאוד רצינית בתחום העיסוק שלי, במיוחד אם אף אחד בתחום העיסוק שלי עדיין לא הגיע להישגים כאלה. אז ככה בונים את הסמכות ביוטיוב. אם אתם מגיעים לשלבים כאלה, אז אתם למעשה, כמו אתם יודעים, זכיתם בג'קפוט, זכיתם בלוטו, בפרס הראשון, וזה מה שאתם צריכים לשאוף עליו. זה עוד אחד מהסודות של יוטיוב, של האלגוריתם של יוטיוב, שאתם לא רק צריכים לבנות על זה שאנחנו ניתן לכם את הדירוג בתוצאות הראשונות ביוטיוב הכי מהר בישראל, אנחנו נקדם את הסרטונים שלכם ביוטיוב קידום אורגני לתוצאות הראשונות, אנחנו גם בהתאם לתקציב שלכם נבנה לכם את הווידאו הכי איכותי לתקציב שלכם בישראל, את התוכן הכי איכותי יחסית לתקציב שלכם, נמיר את המאמרים שלכם, מה שזה לא יהיה, תיכנסו, יש לנו חבילות של קידום אורגני בגוגל וביוטיוב, שיווקנט.co, שיווקנט במילה אחת בלי רווח, אתם רואים את זה גם על המסך עכשיו, שיווקנט.co.il/SEO, כנסו לאתר הזה, יש שם חבילות SEO, יש שם גם כפתור להתקשרות, כפתור ליצירת קשר בוואטסאפ, דברו איתי, אני אענה לכם באופן אישי, נתאם שיחת ייעוץ, נדבר אתכם, ונעזור לכם אולי להגשים גם את המטרה הזאת. אז אם אתם רוצים להגדיל את הסיכוי שלכם בעצם להפוך להיות ויראליים ביוטיוב, שיווקנט זה המקום בשבילכם. אנחנו נגדיל את הסיכויים שלכם משמעותית לעשות את זה, ביחס לאם הייתם עושים את זה באופן עצמאי. מקדמים את הסרטונים שלכם ואתם יכולים לקדם את הסרטונים שלכם באופן עצמאי, יש על זה סרטונים של שיווקנט שיצרתי, גם באתר, בבלוג שלי יש גם מאמרים על הנושא הזה, יש לי אפילו מאמר אורח מאחד החבר'ה בתחום ה-SEO בשנים האחרונות פה, שאתם מכירים אותו, מעל 1,000 מילים, אתם מוזמנים גם לקרוא את המאמר הזה. דברו איתי, אנחנו שיווקנט, אני ארתור קלנדרוב, זה האופציה, אני טוען, עם הסיכוי הכי גדול והכי מהיר, גם לקבל את האפקט הוויראלי הזה ביוטיוב שתיארתי אותו. אני לא, כמובן לא מתחייב לכם שזה יקרה, אבל אנחנו נעשה את הכל כדי להגדיל את הסיכוי שזה יקרה. ארתור קלנדרוב משיווקנט, בהצלחה.
אז אני רוצה להרחיב פה לגבי חלק מאיך עובד האלגוריתם של גוגל. לא כולו, אבל חלק ממנו. איך למעשה גוגל עושה את הבדיקות שלו לפני שהוא נותן איזשהו מקום יציב לתוצאת חיפוש בגוגל. למרות שעכשיו התוצאות חיפוש הן הרבה יותר דינמיות, זאת אומרת, אין פוליסת ביטוח שתוצאה מסוימת תישאר בעמוד ראשון בגוגל לטווח ארוך. התוצאות עכשיו, האורגניות בגוגל, הן הרבה יותר דינמיות. כמובן, אם אתם שומרים על איכות תוכן, על עדכון תוכן, מפתחים את הסמכות שלכם באינטרנט על בסיס קבוע, אז כמובן שהתוצאות שלכם גם בעמודים הראשונים ביוטיוב יתייצבו. איך בעצם גוגל מחליט אם לתת דירוג בעמוד ראשון לדף מסוים או לא לתת? השלב הראשון, גוגל מדרג עמוד מסוים שהוא רוצה לדרג אותו בעמוד ראשון לפרק זמן מסוים. הוא יכול לדרג דף אינטרנטי שהוא שוקל לדרג אותו בעמוד ראשון, הוא יכול לדרג אותו בעמוד ראשון בגוגל לפרק זמן של 3 שעות. ובמהלך ה3 שעות האלה הוא בודק מה אחוז הלחיצות על התוצאה הזאת בתוך התוצאות החיפוש בגוגל, ואז אחרי שאנשים לחצו על התוצאה הזאת, כמה זמן הם נשארו בדף, או האם הם לחצו על כפתור חזרה או back בדפדפן ולחצו אחרי זה על תוצאה אחרת בגוגל. זאת אומרת, מה הייתה איכות התוצאה? זה בעצם המדד עבור גוגל, האם התוצאה הזאת איכותית או לא איכותית. וככה הם עושים את שתי הבדיקות האלה, הם מודדים קודם כל מה אחוז הלחיצות מתוצאות החיפוש אחרי שהם נתנו לתוצאה שלכם את העמוד הראשון, ואז הם בודקים האם הבן אדם שנחת אצלכם בדף, האם הוא לחץ חזרה והלך לתוצאה אחרת או שלא, או שהוא נשאר אצלכם בדף והתוצאה הזאת הועילה לו. אלה שתי הבדיקות העיקריות שגוגל במהלך הפרק זמן הניסיוני, שפה אני סתם משער שזה נגיד 3 שעות שיערתי, אני לא יודע כמה זה בדיוק, אבל אני יודע שכן הם עושים את המבחן הזה, שהם נותנים את העמוד הראשון לפרק זמן קצר, ואז אם האתר שלכם עובר את המבחנים ביחס לתוצאות האחרות שמופיעות בעמוד ראשון בגוגל, אז יש לכם, לתוצאה שלכם יש יותר סיכוי להישאר בעמוד ראשון בגוגל. אז כשאתם עושים את הקידום האורגני של האתר שלכם, תזכרו שיש כמה שלבים. כשכבר התוצאה שלכם בעמוד ראשון בגוגל, קודם כל חשוב שאנשים ילחצו עליה. זו בעצם האמרה הראשונה. האמרה השנייה זה אחרי שאנשים לחצו על התוצאה הזאת בגוגל, האם הם נשארו אצלכם באתר, ואני כבר לא מדבר על כמות הזמן. כמובן שאם הם מבלים אצלכם באתר יותר זמן, אז זה יותר טוב, או שאם הם מבצעים איזושהי אינטראקציה, שמבחינת גוגל זו האינטראקציה הנכונה, אם זה לחיצה על כפתור טלפון או מילוי פרטים בטופס, אם יש איזושהי אמרה אצלכם בתוך האתר, אז גוגל מבין את האינדיקטור הזה, האם התנועה הזאת היא אמירה או לא אמירה. כמובן שאם התנועה הזאת אמירה אצלכם באתר, זה עוד אינדיקטור שגוגל, שהקהל שעבר אליכם לדף באתר שלכם, מסופק מהתוצאה שגוגל הגיש לו. אבל אם חלילה בן אדם לוחץ בחזרה מהעמוד שלכם, אז זה לא מספיק טוב. אז לא מספיק שיקדמו אתכם לדף ראשון. יש חברות שיכולות לבנות לכם כישורים ולתת לכם את המופע בדף הראשון. אבל מה שיקבע אחרי זה, האם אתם תישארו בעמוד ראשון או שלא תישארו בעמוד ראשון. אוקיי? וככה לגבי כל התוצאות שלכם. ולכן חשוב מאוד שתשקיעו באיכות התוכן, להשקיע באיכות התוכן. וגם חשוב מאוד, המלצה שלי, כמובן זה לא בכל המקרים, אבל ב-99% מהמקרים, אני ממליץ בכל דף, באתר אינטרנט, לשים סרטון, מגדילים את הסיכוי באופן משמעותי שקודם כל כשהדף שלכם יופיע בתוצאות החיפוש בעמוד ראשון בגוגל, לצידו יופיע הטאמבנייל המוקטן של הסרטון שלכם, וכתוצאה מזה התוצאה שלכם בעמוד ראשון בגוגל תבלוט יותר, וכתוצאה מזה אחוז הלחיצות על התוצאה שלכם יגדל באופן טבעי, כי היא תהיה יותר אטרקטיבית, היא תמשוך יותר את העין, התמונה, הטאמבנייל של הסרטון, היא תמשוך את העין של הגולש בדף הזה, בדף הראשון, בתוצאות החיפוש, ואז זה יגדיל את הסיכוי שתעברו את המבחן הראשון של גוגל בכך שאנשים ילחצו על התוצאה שלכם בזכות הטאמבנייל של הסרטון. ושתיים, אחרי שהאנשים עברו אליכם לאתר, אם יש לכם סרטון למעלה בתוצאה, בתוך הדף הזה, אנשים יפעילו את הסרטון הזה, יש יותר סיכוי שאנשים יראו את הסרטון מאשר הם ירצו לקרוא את התוכן. ויש יותר סיכוי שאתם תסבירו יותר טוב את המסר השיווקי שלכם בדף הנחיתה הזה שאליו גוגל שולח אליכם את הבן אדם.
אם בן אדם, אם גוגל רואה שבן אדם צפה בסרטון שלכם, שמוטמע אצלכם בדף, אז מן הסתם, מבחינת גוגל, הטראפיק הזה הוא יותר איכותי. זה אחד הפרמטרים, או זה מגדיל את הסיכוי לכך שהבן אדם כן יישאר אצלכם באתר, ימיר ללקוח, יישאר אצלכם יותר זמן באתר, יבצע את הפעולה הרצויה לכם, בזכות זה שבסרטון אתם תסבירו לו יותר טוב את מה שאתם צריכים להסביר לו, וגם, אם זה לדוגמה סרטון כמו הסרטון הזה שאתם צופים בו כרגע, שבן אדם יראה שיש בן אדם אמיתי שמסביר על הנושא, זאת אומרת זה גם משדר איזושהי אמינות, שזה לא איזשהו טקסט שכתוב באתר, אלא יש בן אדם שמדבר על המצלמה, שאפשר לפתוח בו, שהוא לכל הפחות מוכן להיחשף למצלמה ולעמוד פיזית מאחורי הדברים שהוא אומר. הוא מוכן להקליט אותם בווידאו והוא מוכן להופיע במצלמה מול הקהל, וזה כמובן גם בחלק מהמקרים, אני לא אומר שבכל המקרים, זה מגדיל את הסיכוי להמרה בדף נחיתה, וזה מגדיל גם את הסיכוי שהאתר שלכם בסופו של דבר יישאר בתוצאות החיפוש הראשונות. לכן תמיד אני ממליץ לכל הלקוחות שלי, לכל האנשים שצופים בתכנים שלי וקוראים את התכנים שלי באתר שלי, אני תמיד ממליץ להשקיע בתוכן איכותי, להשקיע באיכות התוכן, כי בסופו של דבר מה שישמור על היציבות שלכם בתוצאות החיפוש האורגניות של גוגל ובתוצאות החיפוש האורגניות של יוטיוב, זה איכות התוכן שאתם יוצרים. בהצלחה.